ושלום כולם, כאן תנאל וקטענו כאן יגאל ואנחנו בפתיחה אחרי החגיגית של הסרבר שלנו. איך קוראים לו? אין לי מושג. נקרא לו? הם! בוא נקרא לו הם. לא. אני לא יודע. אז נקרא לו לא יודע, יאללה. בום גיימרס. לא. טיוב מאסטרס. קאבל סטאק. מה זה שם? אתה פשוט... הסרבר הלא ידוע. זהו. סנדי כל כך צודק עם זה. כל כך צודק. טוב, יאללה, כל אחד חוצב את עצמי שלו. לא, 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 ברה, ברה, ברה. ברום, טוב, אני בונה גרזן. לא, אני בונה פיקקס ואז אני אבנה גרזן. כן, כי הגרזן פה טיפה גליצ'י. כן, אל תבנו גרזן מרוד. אל תבנה. גרזן מרוד זה עושה כאילו... עושה וורד אדיט. כן, אבל זה לא טוב. אני כבר בונה פה חוקה, לא יודע אם אני אעשה קריטי. לא, אני לא אעשה. אנחנו סתם בינתיים עושים. אני עכשיו שם את החוקים? לא, אל תשים חוקים. אה, טוב, זה לא, תשים. לא, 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 לא. אני צריך אותי פה רוס. אז אני לא אביא לך. אז תמות. כך. יש לי אבל. כך, לא, כך גרזן. אני לא צריך כך, אתה כן, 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 כן. אני חושב שאין PvP עכשיו, בוא נבדוק. אין בספאונד PvP. אין בספאונד PvP. מה עושה לא יהיה בספאונד? סליחה שכבר אין שתי פרקים. כבר יש לנו פול דיימונד, כבר היה לנו מלא דברים בזה, אבל הפעם יהיה רציני עם יגאל. אגב, אני מוחק את כל הפרקים של ה... כן, אתה יודע איך למחוק פרק שכבר ביוטיוב? אין לי מושג. אבל נראה. אוקיי, no griffin, you can prank, no... אם מוחקים פרנקים. You can prank. No using... טוב, יש לי עוד שני סטאק של וודוויד קלאבים. יש לי סטאק של וודוויד עוד שנייה. אוקיי. ביי. יגאל, אבל הפעם בונים בית משותף. כאילו לא שתי בתים, כאילו בית אחד שלי בית שלך. תודה. סט ספאון, זהו. אתה עכשיו בונה את הספאון? לא, עשיתי כבר בונה. with plugin. נעשה קיר של שחקנים גם, של... לא, תעשה... עזוב, רגע, למה לא יכול לפתוח את הקרפטינג? כי אתה לא אופי, זה אזור של זה. אוקיי, אז לא... אז למה קודם הצלחתי? הנה, היא הצטרפה. היי. וואטסאפ. טוב, סאפ, לא וואטסאפ. סאפ. כן, ונוגה 18 היא יוטיוברית. ממש, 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 ממש
יש לה 150 סאבים, נראה לי שזה יגיע ל-200 עוד שנייה. טוב, באתי לרשום, לא חייב, אוקיי. אוקיי, אז אוקיי, אז אז עכשיו אנחנו נתחיל. מה זה you can choose teammate? teammate זה מישהו שאיתך עושה את הסביבה הזה. כבר קטר? לא, זה מצלמת. אוקיי, אז יאללה, יש לי כבר כמה סטאקים של ווד. תעשה לה טאג, תעשה לה נוגה 18. רגע. הארנבים תמיד צודקים. קפוץ איתי. קפוץ. טוב, אז יאללה, יגאל, אתה בא? יפ, אני לא יודע איפה אתה, אבל שאני בספאון. אל תעשי טיפי, לך לספאון. יגאל, עשית ספאון? כן, מותר. טוב, יאללה. לעשות סלש ספאון זה חוקי. יאללה, בוא. אני לא יכול לרוץ, אתה יודע. למה? כי אני אוכל. יש פול אוכל. אוקיי, אז לא יודע מה בינתיים לעשות. אני בינתיים רוצה למצוא ביום. ביום אחר, כי הביום הזה די... וואו, טוב, מיינינג. אוקיי, תעשה את המיינינג. אני קוראת עצים, אני חושב זה מה שאני אעשה כל הפרק הזה. אוקיי, אני אעשה בינתיים מיינינג קטן, כאילו, רק על ההתחלה. מה לעשות, יאללה, טוב. משחק. אני משחק. התכוונתי כאילו, תחצוב אותי. לא יודע למה יש לי חוש הומור כזה עקום. כן, אני יודע. פשוט לא בא לי להגיד לך את זה מול הפנים. ייי. בום. רגע, על מי התפוצץ קריפר? רווין. יאללה. אז אני עושה ופתיר את זה לעשות. וואו. יש פה איירון ופספסת. למעלה. בסדר, אז קח אותו. אני אוכל. קשה לשרוד כשאתה עוד שנייה מת. למה אתה עוד שנייה מת? כי יש לי... על איזה רמה זה? הארד. אבל בוא נעשה את זה נורמל. אני אוהב דווקא שזה, אני אוהב דווקא הארד. וואט? מצאתי ספאונר. ג'י. שבא. שמור. נשבע לך. עושים בספאון בתים אמרנו, אז יש חנויות. ספאונר. הנה, סתכל, מצאתי את זה בשום מקום. יאה. בוא נשבור רגע, נראה. של מה הספאונר?
פשוט... לא, זה לא ספאונר. אה, נכון, זה הטייגה. לול. זה טייגה. אלוהים, טייגה. אלו אל טייגה. מה זה? XYZ. XYZ? Not... Not... Really... Spawner... Spawner... And not really spawner, just, איך קוראים את זה? וואו. מוסי חבל ספון. טוב, אני לוקח קול. אני לוקח קול. From the side of time. In the cake. לא. כן, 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 תחסוף. נעשה פה סכר. היי, אני טיפה רואה את משום, ואין לי מושג למה. אתה מוזר. רגע, מה זה hot topic? חבי הראש. חום. יקרה לך. טוב, אני חייב לאכול. מה לאכול? נכון. אתה כאילו לאכול באמיתי או לאכול ב... בשניהם. אז לך, ותשתיק. לא, לא עכשיו. לך עוד איזה... הבורקסים לא מוכן. מי אוכל בורקסים על הבוקר? מה שאני אוכל זה או שוקו או קורנפלקס. זה עכשיו אנחנו בחופש. מחפת לי. מחפת לי. אני כל הזמן אוכל גם בחופש. לא לעשות ככה זה אצלי, אצלך זה כנראה שונה. אצלך אוכלים חזיר, סתם. טוב. לא. אמרתי את זה לצחוק. נדע. אנגר, אנגר. אני עומד למות. איך, איך? לי בכלל לא ירד אפילו אנגר אחד. כי אני רץ. אני גם רץ. אני רצתי מסביב, הייתי כבר בפליינס ביום. אני אפילו לא נפל. וואו, זה מוזר. רגע, תרביץ לי רגע זומבי? מה זה הלג הזה? זומבים לא יכולים להרביץ לי. רגע. אתה בסלש גוד. מה לעשות? אתה עשית... תעשה לי סלש גוד אוף. אתה עשית את זה כשמי הכניס. בוא נראה אם לי יש גוד. אה יופי, זהו, אין לי גוד. זה למה לא יכולנו לעשות PvP? אה, לא, זה היה בקלאס פעם באמת. מה? לא, זה לא אשמתי, אתה עשית את זה על גוד. אשמתי שאתה עשית את בספאון. ההתחלה זה פליי וגוד, זה פשוט לגוני. לא, זה אתה התחלת עם גוד מהפעם הקודמת. שאתה ישבת זה גוד. יאללה. אני לא יכול לשנות את זה אם אתה עושה. ניסינו לעשות אדוונצ'ר מאפ, אבל... לא רציתי לעשות אדוונצ'ר מאפ, להגיד לך את האמת. כן, אני יודע שלא רצית. קרפטינג טייבל שלי. זומבי וילג'ר קטן, כנס, כנס לחון. למה פיוויטי? למה אתם מתקבלים? תשתיק שנייה ותחזיר. כן, אני אנסה, אבל אני לא יכול. יכול, אתה יכול. אם אתה רוצה, אתה יכול. כן, אבל אם אתה רוצה, אתה לא יכול. אוי, נו, חוות שתגידו. נו, בוס. לא מתתי. מתת. לא מתתי. מתת זה כתב. איפה? It's reference. אה, נכון, זה היה לי חצי לב. זה זומבי מה. ואתה אמרת לי להשתיק בזמן שאני ניסיתי זה לברוח מזומבי. מיני, היה ממני. זה רק, אתה התחלת לשיר. לא התחלתי לשיר, זה סבתא שלי דיברה, קרון. זה
נשמע מוזר. סבתא שלך היא זמרת. אני יודע, היא זמרת אבל מוזרה. די, סתם כבר. טוב, יאללה, אני עולה ללמעלה. אני עולה מעלה. דפקתי בעיטה ברבי. אין לי אוכל. תביאי גל את הבא. אמר גוד שיינבל. איפה זה המקום הזה? איפה? נתן לי לב. טוב, פשוט בוא לספאם. אך, אני מת. אין לי סוד. לא, ולי היה. איפה אתה? אני מת. אני עוד שנייה מת עם פול, עם 48 איירון. איך, מה זה השמטים? איפה אתה? אני בספאם. DPA, it's the dasher. מה? אתה רואה אותי? יאללה, בוא. בואי גול. יגאל, זה רוצה שהפעם נצלם את כל מה שאנחנו עושים? אבל זה לא כיף, מה? כל דבר שאת עושה לא קראפט, צלם. כן. מה, תעשה קראפט לסטיקס, תגיד, הכנתי סטיקס, צילמתי את זה. לא, אבל כאילו, מה? נגיד סטיקס זה בסדר, אבל נגיד חוות ודברים גדולים. בסדר, אתה מדבר על קראפטים גם, אתה אומר הכל. כאילו, נגיד אבל אם אנחנו בו, נגיד אם... בסדר, הבנתי, הבנתי. מצבן אתה? לא, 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 לא. מה, אני איתי תחת. לא, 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 לא. יגאל, אני לוקח פטריות. כן. איך עושים חוות פטריות? צריך ללכת לקייף חשוכה. ולשים שם, אחרי זה הם גודלים. ויש פטריות שאתה יכול לשים על עצים. יאללה. אני קרוב, אני כבר מגיע לים, אני לא יודע איזה ביום זה יהיה. זה מגה טייגה... פורסט. פורסט יש. יש לי רעב אחד. טוב, להכין לעצמי מרק? כן, כן, תכין, תכין. טוב, די. בוא נכין לעצמי. בואו נעשה... סלאש איך קוראים לנקודה הזאת? סלאש נקודה סלאש back is allowed. מה זה back is allowed? אני לא רואה אותך. הנה, מצאתי מקום עם ים ופרות. כן, שם. come right here. קודם אני הורג את הפרות. טוב, יאללה, העצים פה יותר טובים. לא יודע למה יש לי בעיה עם ה-F5. כל שני זה עושה לי F5. אני לא רואה אותך. הנה פורסט. פורסט. אבל זה פורסט קטן, מצאתי רק איילנד אחד קטן. מה איילנד? זה אחד ענק. הנה, כי יש לי... פשוט הצ'אנקים שלי נמוכים. שלי מאוד גבוהים, שלי על איזה 12. וואי, דווקא אין לי פוד עכשיו. תאכל רוטן פלאש. אין לי, יש לי 2. יש גם צ'יקן סטופ. יש לי קאוז, אז לא, אני אשרוף אותם עכשיו. טוב, יגאל, יאללה, בוא נבנה גרזן, נשבור את העצים ו... איפה אתה? אני כאן, רובה. הלך לפורסט טיפה. הנה, סתכל, אני בונה עכשיו עם מגדל ענק של ווד, אתה רואה? כן, אני בא. קרא. איפה אתה? אני פה בונה סירה למקום. איפה אתה? אני לא רואה אותך. אני בצד השני. הנה אתה. סתם, אני לא רואה אותך. I am coming in the boat in the pocket. הנה, עכשיו אני רואה אותך, אני רואה רק את הבוט, לא רואה אותך. עכשיו אני רואה אותך. I'm coming in the boat in the pocket. זהו, אני מיליונר, השגתי סירה. זהו, לא צריך אותך יותר. טוב, אז יאללה.
יאללה, בוא. טוב, בינתיים אני אבנה פורנס. פורנס ואני אשרוף את זה. סירות, תשאבו לי. ראית איזה סירה הזאת? ניידת. כן, ממש טובה. איזה מוזיקה? רפנה, יש לה... יש לסבתא שלך, סתם. יגאל, בוא נחצוב עצים. למה זה בגובה של אחד? היא עדיין בסרבר? יאפ! עוד מעט נזמין גם את יתם. PH. למה זה בצורה מוזרה כזאת? הרוס בוש. טוב, יגאל, תסתכל אז מה עושים. בונים ככה, תחצוב את העצים, אחר כך אנחנו משטחים את השטח. סבבה. ואז אנחנו... ואז בונים בית. סבבה. בית לשתינו, אוקיי? כן. עכשיו, מה זה הבוש הזה? אלה הם מילים טיפה שונה ממה שהם אמורים להיות. איזה בוש? בוא. אתה רואה אותי פה? מאחוריך. אני רואה את הראש שלך. אתה רואה את זה? חנה לסם. הנה, אתה רואה את אלי? אתה רואה את אלי? נתנאל. נתנאל, אתה רואה את אלה? הם אמורים להיות בגובה של... אתה רואה? הם אמורים להיות בגובה של שתי בלוקים, ככה. Everybody says... זה טוב המקום שיש, כי יש פה גם הערה ליד. כן, אז יאללה, תחצור, לי אין פול. לא, קודם חוצבים, קודם כך תבנה גרזן ותחצוב את העצים שקרובים. יש לי גרזן, איתך רוד. וואו, אין לי אוכל, יש לי רק חצי רעב. עכשיו יש לי רק חצי רעב. יש כאן. תביא קצת. אם אתה לא מביא לי עכשיו עוד, אני לא מביא לך להשתתף בחווה שלי קצת. לא צריך להשתתף בחווה שלך. הבית שלך הוא החווה שלך. נכון, יש שם את החיות שלי, שהן החמורות. יש שם... חמורות... כן, סוג שם. יש שם את ההורים שלי, שהם... שהם האנשים ה... שלי האנשים, ויש את סבתא שלי, שהיא הכלבה... איך קוראים לסרבר? אין לי מושג. נכון. יש לי רעיון. קראפטי יט קיוב יט. מה זה שם זה? לא קיוב סטארטרס. מה? קיוב סטארטרס. טוב, יאללה, בוא ג'ה אני לא... Don't know. Don't know. וואי, אני לא יודע לכתוב. עכשיו, אני אדבר. טוב, די להספין. אוקיי, דב. Final name is... The best... Boom Gamers, יאללה. Boom Gamers, this... יאללה, אוקיי, חוקר. Name. יש לך גרזן? יש לי גרזן לתקוע לך בתחת. טוב, אז יש פיקקס לתקוע לך באור. איירון. I have iron and done more. בוא, תפוק לי גרזן בתחת. פעם אחת. יגאל, בוא נבנה בית מתחת לאדמה. אני
יאללה בוא, אבל זה הרבה חציבה, אבל לא אכפת לי. יש לי רעיון דווקא, יש לי רעיון. שנייה. אז בוא נעשה גשר ככה. נו. אותה, אני אבנה גשר. מה זה משנה, מי יבנה? תבנה ככה, אני אבנה, כך בוד, תבנה איך קוראים זה גדר. תבנה גדר. שבור את זה, לי אין כזה. גדר. עובדים עכשיו, עובדים עוד. טרללה. לא, רציתי פשוט לחסום את המים. אה, למה לחסום מים? שיהיו. לא, כאילו שאני אוכל לחצוב ללמטה. מה, אתה עושה מיינינג פור? למה, לא, לא ככה עושים בית מתחת לאדמה. לא, אבל אני רוצה לעשות אותו ככה, כאילו שחוצבים מתחת ואז הם ככה. בוא, איך שבא לך. ואתה בונה את הייצור בפנים, אז הבלוקים יהיו וכל זה. כן, אבל מה, אבל אז תמשיך לעשות את מה שעשית. שנייה, אני רק צריך גרזן. כמה זמן הפרק? אתה אמור לדעת, לא אני. בפרפסיך אני יכול לדעת כמה זמן. לשים טיימר. אז אני לא יודע. אני לא יודע איך שמים טיימר. אל תחתוב את זה. זהו, תמשיך. זה אתה נפלת. זה הטעות. מה? למה? אה, נכון. למה? מה? מה? זה יצא לג. יגאל? לא היה פה לג, אני לא הרגשתי. לא, היה לג בשבילי. שחסמת לא של הסרבר, פשוט לג קטן כזה. שיט, יש בעיה, יש פה טראבל, הוא ייפול ויהיה מים. אמרתי לך שלא צריך לעשות. אה, הנה, זהו. אני עשיתי. אין פה הרבה גראבל. יש פה הרבה, אני פשוט שמתי למעלה. שיט. יש לי רעיון, נחצוב את זה בום. נחצוב את זה בום. למה אתה עושה הכל באותו הגובה? סליחה. יאללה בוא, למטה, הנה עכשיו ככה, למטה. אתה הולך לבדוק את האיירון. טוב יאללה, רגע אני. 18 איירון. שיט, יש פה. יאללה זהו, אני חושב שזהו, לא, נרד עוד. בונים פה בית, מה השתגעת? כן. מי בונה ככה בית? עכשיו בונים. רגע, קודם אני רואה. מי בונה ככה בכלל בית? מה השתגעת? אז מה עושים פה? מיינינג. כי למה שנשים את זה במים? זה לא טוב, זה לא יראה טוב. בואי לעשות את זה ככה. אוי, זה נראה מגניב, לא. אני חושב שזה נראה מגניב. לפי דעתי זה לא נראה מגניב, זה נראה סתם חורה. טוב, יודע מה? יאללה, זה הבית שלי. עושים, לא, אז נעשה בית אחד לכל אחד. בבית אחד משותף, סבבה. בית אחד עם מיטות, וכל השאר זה צ'סטים, כל הפנטה. לא, זה הבית שלי, והבית האחר הוא שלך, ואתה בונה בית משלך. סבבה. כי אתה לא אוהב את הבית שלי. נראה טוב. מה? עכשיו, מה יותר טוב? יופי, עכשיו זה נראה יותר טוב. אבל אתה רוצה להיות כאן? כן, אבל לפעמים כל צריך לסדר פה משהו. יש לי רעיון, יש לך טורץ'? תביאי לי קור אחד. כן, אני עסוק בלבנות. אמרת שאני מעצב, אז הנה אני עושה את העבודה שלי. יאללה.
זה איירו. וואי, כבר אין לי תור שיפול. אוקיי, יש לך ספרוס או איירו? מה? אוף, זה בסך שזה לא עבד לי. סתם, כי קודם שאלה מה השם של הסרבר, כאילו חשבתי שהיא הולכת לסיים והיא רוצה, כאילו, אתה יודע. הפן. וואי, זה אחד הקשים. אתה יודע מאוד יותר קשה? לבנות את זה. זה נורא. זה דווקא כיף. דווקא זה גם נראה דווקא די יפה. אתה צוחק. אוי, שיש. מה קרה? לא, שמתי הסלאב. לא היה טוב. והנה, הבית מוכן. אני רק מכין את המדרגות. הלמעלה מוכן. הלמטה עוד שנייה מוכן. אני רק שם את הבלוקים של העץ. אל תעזור לי. יקסים לו הדאטה. מה? בסדר, לא צריך, לא נורא, גם לי יש. אני שונא מים. בונה, יש לה כבר קוקט פורקצ'ופ מלא. מה זה טוב, מה זה? אוכל, יש לה חזיר מחומם. אז איך אתה יודע? כי יש פקודה שאפשר לתוך אינבנטור ולראות מה יש. איגל ינוב! אתה צוחק! ואני אפילו לא יודע מה יש לה. טוב, יש פה, יש טורצ'ים והכל מוגן. קצר. בום, מוכן. אין לי כוח להתקן את המחשב. אוקיי. וואי, איך אני שונא גרבי. פנטה, לא כל כך. פורניטור. סרו, איך אני שונא ווטר. אוקיי, אפשר לחצוב לצדדים? אנחנו בגובה מספיק עמוק. יפה. זה שלוש בלוקים, סבבה. אני רק רוצה לראות איך מה בניתה. איגל, אני מוציא את השלט הזה שעשית בהתחלה. למה? כי אני רוצה לשים אותו על הגג כזה. לא, סבבה. לא, אל תשים על הגג. כאילו, על הגג אני אשים פה. הבנתי איך. באמצע פה. יותר שם. הבנתי. יצריב. נראה דווקא הבית די טוב. לא, רוצים לכתוב פורניטו ואוס. פורניטו צ'אנל אוס. תעשה ארבע ניטור האוס. למה? ככה, זה יותר... אני כותב פור ניטור, פור ניטור, צ'אנל האוס. איך שבא לך? לייק פלוס אב. לא ישנתי כל הלילה. לא, זה לא מהמכות שלך. זה משאלה, זה מזה שלא הלכתי לישון כעת יאללה. סיוח. איגל צריך להרחיב גם לפה. טוב, אני בונה לעצמי איירון פיקס, אין לי כוח שלך, יש לי אליין. אמרת שיש לך. בדרך אגב, יש לי פה 30 איירון. יש לי 15 איירון. Take 30. אני לא צריך, אני לא צריך. לא, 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 כך. רגע, רגע, רגע. אתה היית שם? כן. אתה באת עם בלוקים. כך, יגאל. כך, אני לא צריך. כך, חצי. תשמעי. כך וכך. תרד לי. זהו, לא צריך עוד עכשיו. בוא נרד. אאו, אאו, אאו. לא, אחר, זה לא אמור להיות ארוך מדי.
בוא נע... אני עוד... עוד... עוד מעט אנחנו נעשה את החדר של ה... איך קוראים זה? למונה, יש לי עוד רעיון קטן. איירון. אחלה. שבל, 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 שבל. Everybody shuffle, סתם. ויגל, אני בונה קייב חשוך. לא, עדיין לא עושים משהו. No, we building our earth. הנה, אני בונה קייב, שמתי, אני שם פטריות פה. שעת. איפה הפטריות שלי? אז הרגתי אותם. שעס, בונה. יאללה, אני גמר. רגע, הן מתרבות כאילו? הפטריות מתרבות, יגאל? כן, אבל זה לוקח די הרבה זמן. בסדר, נורא. שעס, פייצ'ו, נו, יש כזו שעס. רבוצ'י. וואו. Amazing.
הייתי בסקייפ. איזה מצחיק זה היה. תוסיף אותה לשיחה, אני צריכה קו בסוף, תגיד לה מה צריך לעשות. לא, הבאתי לה, הבאתי לה. אה, היא עשה לך TPA? לא, אני עשיתי לה, אליה. מה קרה? עזוב, עזוב, לא שמעת את זה, עדיף שלא תשמע. מה? מה קרה? מה סבתא שלך? כן. היי, רגע, היא עשתה את זה בשביל להצחיק או בשביל כאילו? היא עשתה, היי, אבל עם כל כזה מצחיק. למה ש... לא יודע. איקל, יאללה, תעזור לי. אוקיי, אני עושה פה משהו. אני עושה פה הכל, אתה לא עוזר לי. אוקיי, רוצה עזרה? בום! יופי, סימרוד, לי אין כבר. אני אכין פורנס. ייי! אנחנו כבר סיימנו. אני אהיה אוקיי, אני חושב. נכון. לא כנראה שבמיינג. קל, תעשה טבלה כמה פעמים כל אחד מת. טבלה? זה יהיה טיפה קשה. טוב, לא כל כך, אבל אני אחפש ביוטיוב, או שכחתי. לא, אז אל תעשה עכשיו. לא, לא עכשיו. הייתי אמור לעשות אתמול בעצם. וואי, פשוט נקרא. מושס! יאללה, הנה. יקול, תשתק ותלך. רעיון מה לבנות עכשיו? לפני סטריט מיין? אבל אני אעשה את זה עם סולם, אני אחצור לי למטה ועושים סולם, ככה זה יותר מגניב. כאילו לא שאני רוצה שזה יהיה מגניב, אבל אני רוצה שזה יצא, שזה יהיה יותר קל.
טוב, אז כאן נסתיים הפרק הראשון, ויאללה ביי.